עכשיו עוד יוזמה יפה כזאת למאבק באלימות שימלאו בקרוב כ1,000 מוקדי בילוי בארץ. הן חלק מקמפיין התנדבות יוצאת דופן שהצליח לרתום אליו את כל בכירי עולם הפרסום. המטרה היא להגיע לצעירים שיוצאים לבלות, והכתבה היא של נטלי צפתי ויונתן רגל. ארז אטיאס בן ה-26 חי את חיי הלילה ומרגיש את האלימות המבעבעת כמעט בכל יציאה. כשהוא קיבל את ההנחיות לפרויקט הגמר ליצור כרזה נגד האלימות, אטיאס החליט שדרך הומור הוא אולי יצליח למנוע את מעשה האלימות הבא. שהסימן כלשהו בפנים יפול לו, בצורה הומוריסטית, לא בצורה של לומר נו, כותר. אין מה להרוויח פה. וזה הסלוגן, מכות, בוא להפסיד בענק. שעשרון, בוא נלך כאילו בוא נעשה מזה הכי גרנדיוזי. בעקבות גל האלימות הצליח זיו פופלבסקי לרתום את כל תעשיית הפרסום לקמפיין התנדבותי שנקרא עוצרים את האלימות. קהל היעד הוא צעירים במקומות הבילוי, והכרזות יוצגו בחודשים הקרובים ב1,000 מועדוני לילה, ברים ומכוני כושר. היכולת שלנו לבוא בצורה כל כך ממוקדת לאותו בן אדם שיוצא לבלות, הוא בסטייט אוף מיינד, שהוא קצת משוחרר ויותר פתוח, ולראות את המודעה הזאת אחד על אחד מול הפרסומת הזאת למשך חצי דקה עם מסר חזק ונכון. בכירי ענף הפרסום בחרו בעבודה יוצאת דופן שתוביל את הקמפיין. היא נקראת צלקות, והיא מציגה צלקות אמיתיות כיצירות אומנות. החתום על היצירה הוא העבריין שביצע את המעשה. מי שרואה את זה באותו רגע מדמיין את הסיפור שמאחורי הצלקת. ואני חושב שזו דרך אחרת. זה לא עוד תמונה בעיתון, זה לא עוד כתבה בחדשות, זה דרך אחרת לשים פוקוס על הבעיה. לכולם ברור שהשפעת הקמפיין תהיה כנראה מוגבלת, אבל גם כרזה קטנה יכולה לבשר על התחלה של שינוי. המודעות היא כמו להבה, היא חייבת כל הזמן להמשיך לדלוק. בכל פרויקט, כלשהו שנעשה, שמכניס עוד גחל ללהבה הזאת של המודעות, זה רק יכול לעזור, כי בסופו של דבר זה כן יוביל לשינוי. עכשיו לעוד מהלך שאולי יוזיל את